טוב, אני אוהד, מה קורה? חשבתי ללכת לנסות לבחון את העניין של פחד בלילה לבד, לנסות לדחוף אותו ככה לקיצון. אז אני נכנס פה לאיזשהו פרדס, שכמו שאתם רואים או לא רואים כלום, והשלט הזה קצת לא עוזר לי יותר מדי. אני לא מחשיב את עצמי לפחדן, אבל בוא ננסה לבדוק מה הולך פה. טוב, נכנס לתוך הפרדס. יש פה רכשים די מטרידים, אם לומר את האמת. כל מיני תנועות של העצים ככה. לא ממש רואים איזה משהו מיוחד. ממש חשוך פה, באמת שלא רואים כלום. יש לי כזה קצת אור מהפלאפון, אבל אם לומר את האמת, בינתיים אני מרגיש די סבבה. מה שאני יכול לתאר לעצמי שאולי כל הרעשים האלה שיש בחושך והחוסר ודאות מה באמת קורה, חוסר אפשרות לראות ולהבין מה עומד מולך, זה אולי מה שבאמת מפחיד כל כך את הבחורות. אולי גם בגלל שהחושך מכה את החושים, וגם אפילו את השמיעה שאתה שומע קולות, אתה לא יודע בדיוק מאיפה הם מגיעים, גם זה מכניס אותך ככה לקפות. האמת שהשלט ההוא של הכלבים הוא זה שהפחיד אותי הכי הרבה עד עכשיו, כי היה שם תמונה מאיימת, אבל כנראה זה רק להפחדה. טוב, נראה לי מספיק, הבנתי את הרעיון. ביי.